שלום, היום אני אלמד אתכם איך בונים אתר דרך PHPBBIT. קודם כל נכנסים לגוגל, כותבים PHPBBIT, הנה, לוחצים על פתיחת פורום, מכאן אתה יכול לפתוח פורום, אתה מסכים לתנאים, פה אתה כותב את שם הפורום, אתה בודק אם הוא פנוי, ופה אתה יכול לבחור את הכתובת לפורום שלך. אתה יכול לבחור קטגוריה, אתה יכול לתאר את הפורום כדי שהוא יהיה, אם הוא יהיה מפורסם בגוגל, אז שיהיה לו ציון. פה אתה כותב את האימייל שלך ושאלת הבטחה. אתה ממלא את הכל, לוחץ המשך ויש לך פורום. לי יש פורום, קוראים לו פאנקלאב פורום. הנה ככה הוא נראה. הוא בנוי מ-PHPBBIT, כמו שאני הסברתי לכם. יש בו חנות וירטואלית. יכול לקנות דברים. והנה, אתה יכול לקנות פה דברים. בשביל להשיג כסף, אם תהיו מנהלים של האתר שלכם, אז אתם תוכלו להוסיף דברים בעצם לחנות, ולקבוע אם כותבים הודעה או אם משתתפים בהגרלה כמה כסף מקבלים. וזה האתר, אתם יכולים להוסיף אליו גם צ'אט, יכולים לראות מי מחובר לאתר. ככה נראה הלוח בקרה למנהל. והנה, אם משתמשים בקבוצות, אפשר לראות פה איזה משתמשים יש באתר, לבחור אותם ולעשות שלח, ואפשר לשנות להם את הסיסמה, לראות מה הדואר האלקטרוני שלהם, להוסיף להם כסף, להפחית להם כסף. אפשר לעשות מה שרוצים. בנוסף לכך אפשר גם לשדוד באתר. לוחצים על כסף, שדידה. אתה בוחר את המשתמש שאתה רוצה לשדוד ממנו. אני בוחר מזה למשל. כותב את הסכום שברצוני לשדוד. לוחץ על שוד. וזה כותב לך אם יש לו מספיק כסף, אם אין לו, או שאם השוד לא הצליח, או שהוא הצליח. פה זה כתב לי, אתה מנסה לשדוד יותר ממה שיש למשתמש. עד כאן ותודה רבה.